איזה סטייקים לכבוד יציאת מצרים, פרשת בוא ושלח, יוצאים ממצרים. כל קורבן פסח יוצאים ממצרים, עם ישראל פרשת בוא ושלח. נפלק את הצדיקים האלה. וואו. שייפה גודל. לכבוד הבשיילה. רב חיים, מה אתה אומר על השפע הגדול הזה? אני רוצה להגיד לכם שכזה ערב וכזאת שמחה אני כבר לא זוכר הרבה זמן בבסיסי צה"ל. הכל בזכות רבי יעקב ורבי מדין וכל הצדיקים.